שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו מוזמנים לצפייה בשלל במות שבהן אתם מוזמנים לצפות, וגם לא פחות חשוב לשתף. שלום ברלה קרומבי. ברלה? פעיל הימין האקטיביסט ברלה קרומבי. שלום, שלום. אתה איתנו בתפקיד המשקיף על התנהלות השמאל, המסרים הגלויים והסמויים. עוד מעט ננתח את מה שקורה על השולחן הזה בימים האחרונים, אבל לפני כן כמקובל בערוץ טוב, כמה שניות לנותן החסות. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו, עם הרבה מאוד מסלולים, אפשרויות, הטבות, היכרות עמוקה יותר עם המראיינים, זו הפתעה, גם עם המראיינים, ללמוד קורסים מעמיקים עם מיטב הפרשנות, כמו שאתם יודעים שאנחנו יודעים לעשות כל כך טוב. יש את כל הפרטים מתחת לנגן, בקישור, בפלטפורמות השונות, תצטרפו, תקבלו את כל המידע לפני כולם. תודה רבה על כל הצפייה בשנתיים האלה. מוזמנים לשנים הבאות בעזרת השם. אז ברלה, תשמע, המכונת הרעל של השמאל לא מפסיקה לטפטף את המסרים שלה, כאשר הקריאה בשבועות האחרונים היא בחירות עכשיו, למרות שהיו בחירות לפני כבר שנה וחצי והממשלה מכהנת מכוחן. איך אתה רואה את המסר הזה ומה זה גורם לך להרגיש? שמע, קודם כל צריך לדבר על המהות. האם בחירות מקרבת את מדינת ישראל הם אומרים, כן, אחדות, הסכמה רחבה? הרי כמו שאמרת גם כן בפתיח שלך, זיו, היו פה בחירות, הם לא קיבלו את תוצאות הבחירות. במשך 8 חודשים ההפגנות לא היו על הרפורמה, כי אנחנו זוכרים שאותם אנשים שהובילו את ההפגנות על הרפורמה גם הובילו בעבר את ההפגנות נגד נתניהו עם ממשלת גנץ בקורונה, כי הם גם אז לא קיבלו את תוצאות הבחירות. אז אותם אנשים הלכו פעם אחר פעם לקלפי, לא קיבלו את תוצאות הבחירות, ועכשיו הם מדברים על בחירות בהסכמה. ולכן אני חושב שתוצאת הבחירות לא תקרב אותנו לאחדות, כי הם לא יקבלו את התוצאה, כל עוד זו לא תהיה התוצאה שטובה להם. זה אחד. שתיים, יש פה גם כן משהו שצריך להיאמר. כשאנחנו ישבנו, אתה יודע, וליקקנו את הפצעים משבע באוקטובר, והתגייסנו למען החיילים ולמען ניצחון המלחמה, ו-60% מהנופלים, צריך להגיד גם כן את זה, עם הכאב הגדול, הם נמנים על בני ההתנחלויות, כן, המתנחלים המשיחיים. אותם אנשים היו עסוקים בלהכין את קמפיין השנאה ליום שבו קצת ירגעו, אפילו לא נגמרה המלחמה, אבל קצת נרגעו הרוחות, כן, וכבר הם מיד שלפו את הקמפיין. זה לא קמפיין שהגיע מנוהוור. במשך 3 חודשים, 4 חודשים, אנחנו כבר נכנסים עכשיו לחודש החמישי של המלחמה, מה שעשו אותם אנשים? כשאנחנו נלחמנו, כשאנחנו דיברנו על אחדות, כשאנחנו דיברנו על ממלכתיות, כשאנחנו באמת הלכנו ללוות את טובי בנינו לקבורה בהר הרצל, מה הם עשו אותם אנשים? עסקו בהכנת הקמפיין ליום שאחרי, בצורה הכי צינית, וגם הדבר הזה צריך להיאמר. תשמע, בר, אני רוצה לשתף אותך בתחושה שעולה אצלי בעקבות הדברים שאתה אומר, תחושה של הכלבים נובחים והשיירה עוברת. כלומר, אם אפשר היה לומר בשבוע, שבועיים הראשונים של המלחמה, בתוך ההלם הטוטלי שכולנו היינו בו, שאפילו בימין היו מי שהסתכלו על הארגון שמאל הקיצוני הזה, אחים לנשק, כאל ארגון שבאמת לקח על עצמו את רוח ההתנדבות, למלא בפטריוטריות את החוסרים שהממשלה נכשלה בהם, ככל שהזמן עובר. אפילו רבנים הלכו ונפגשו איתם וסיפרו להם כמה מחבקים אותם ואוהבים אותם ומלטפים אותם, ואפילו בצלם ימניים סמוטריץ שאפשר להם, כן, אפשר להם לקבל סעיף 46, שזה מתנה מאוד יקרת ערך. לא, סמוטריץ לא אפשר להם את הסעיף 46, זה היה משה גפני. לא צריך להרבב בין הדברים. אז צריך להרבב בין הדברים, משום שמשה גפני לא היה מקבל את ההחלטה לדיון אם היא לא הייתה מאושרת על ידי הפקידים שכפופים לסמוטריץ. פקידי האוצר בעניין הזה לא חפופים לשר האוצר. אני חלוק עליך, אבל שהיא. נשים את הסוגיה הזו בצד. טוב. בוא נדבר על, בוא נדבר על, על הסוגיה עצמה. אנחנו חלוקים בעובדות, כן. אבל בוא נדבר רגע על, על הנקודה עצמה. העובדות כן. חלוקות עליך, זיו. לא, זה לא של השלוחות, זה לא של מצב משפטי. השאלה היא האם שר האוצר מוסמך להתערב בהחלטה. שר האוצר, כן. אוקיי, בוא נשים את זה בצד.
שר האוצר לא קשור להחלטה איזה עמותה תקבל סעיף 46 ואיזה עמותה לא תקבל סעיף 46. אין לו שום נגיעה לזה. תראה, מאחר שאנחנו כבר עוסקים דקה וחצי בשאלה אם נעסוק בזה או לא, אז בוא נעסוק בזה רגע. המצב המשפטי הוא שסעיף 46, למי שלא מכיר, זה השתתפות, שנייה, השתתפות של המדינה בהוצאות שאנשים מוציאים כתרומה לעמותות שיש להם את הדבר הזה. מדובר שוב בתמריץ מאוד מאוד גדול שהמדינה נותנת לתרום לאותן עמותות. יש כל מיני קריטריונים שנדרשים כדי לקבל את הדבר הזה, בדרך כלל ותק של שנתיים, שאין לעמותה של אחים לנשק, הם קיבלו פה פריבילגיה. מי שמקבל את ההחלטה אם לתת סעיף 46 או לא, זו ועדת הכספים של הכנסת בראשות גפני, אבל מי שמכין את הרשימה של העמותות שעמדו בקריטריונים, הוא מוודא שהם עומדים בקריטריונים, והפוליטיות היא אחד הקריטריונים הללו, זה הפקידים של משרד האוצר. בשום שלב, ואני לא מוכן לקבל את הטענה, נדרשת חתימה, בשום שלב לא נדרשת חתימה של שר האוצר. נכון, אבל שר האוצר לא קשור, הוא לא חלק מהאירוע הזה. שר האוצר, לפי חוק יסוד הממשלה, יכול לקבל כל החלטה, וגם לשלול כל החלטה, שפקיד שכפוף לו מבצע. הוא ידע מראש שהפקידים שלו מכינים את אחים לנשק. אתה רוצה להיכנס לדיון של משילות ושל ריבונות ושל פקידי האוצר? לא. התשובה היא לא, אני לא רוצה להיכנס לדיון, אבל נאלצנו להיכנס לב. שים סתם שרי ימין, דברים שלא קשורים אליהם, ולהטיל רפש ובוץ, זה לא מכובד, זה לא ענייני. אז זהו, אני מסכים איתך שלהטיל רפש ובוץ זה לא מכובד, אבל כאן הביקורת היא עניינית, אני אוהב את בצלאל סמוטריץ' שאנחנו עבדנו הרבה שנים ביחד, אבל במקרה הזה אני חושב שהוא נרדם בשמירה, ולמרות שהיה מי שהתריע לפניו לפני שההחלטה התקבלה בוועדת הכספים, וצריך לומר את הדברים, גם ביקורת מלב אוהב. בוא נחזור לסוגיה החשובה באמת. אני מכיר קצת האירוע של הסעיף 46 של האחים לנשק, אני לא רוצה לשעמם פה את הצופים. זה לא אירוע שקשור לסמוטריץ' ולא לשר האוצר בשום שלב שהוא. השיחה הזו שלנו, אבל בוא נתקדם, כי אנחנו סתם שממים את הצופים שלנו. אז זהו, היא הרבה דברים, משעממת את הצופים, היא לא. זה בטוח. כשאנחנו רבים, הצופים שלנו שמחים. בוא נחזור לדבר רגע על אחים לנשק ולא על הסעיף 46 שלהם. אז הטענה שלי הייתה שאם בהתחלה קצת התבלבלנו ויחסנו לארגון הזה מעמד קונצנזואלי, היה מי שקנה את הסיפורים שלהם על זה שהם פחות מפלגים ומסיתים ממה שהם היו לפני המלחמה. ככל שהזמן עובר, הולך ונהיה ברור מהסנטימנט הכללי ברשתות החברתיות שהציבור הישראלי התעשת, הוא כבר יודע בדיוק מי זה אחים לנשק, אבל הממסד התקשורתי הממסד הפוליטי והזירה הבינלאומית ממשיכים להתייחס לארגון הזה כארגון ציר שמבטא את הקונצנזוס של החברה הישראלית. איך אתה מסביר את ההתעלמות הזאת של הצמרת מהסנטימנט הרווח בחברה כולה? אני דווקא רואה שינוי מגמה בעניין הזה. בסופו של דבר אני חושב שהקמפיין שלהם עושה בשבילם, אתה יודע, בשביל מי שרצה לחשוף כמוני וכמוך, כן, את פרצופם האמיתית, העבודה יותר טוב מכל דבר אחר, שנוסעים בכביש 6 ונוסעים ברחבי הארץ, ורואים את השלטים שלהם, של יהיה פה טוב יותר באחריות, כן? מתי יהיה פה טוב יותר? כשהם ייקחו את השלטון. הרי כולנו זוכרים שיומיים בערך לפני המלחמה, בכל סקר בערוץ תקשורת ישראלי, הייתה עמודה של מפלגת המחאה, מפלגת משה רדמן, או שקמה ברסלר, לא יודע אם היא תכננה לעמוד בראשה, כן? והוא יכול להיות אייל נווה, וכל מיני אנשים כאלה, דמויות כאלה ואחרות. בסופו של דבר, האנשים האלה מכוונים פוליטית. וכשהם אומרים, יהיה פה טוב באחריות, הם מתכוונים ביום שהם ינהיגו את המדינה, במקום שלטון הימין הקיצוני, הפונדמנטליסטי, כן? של נתניהו וקרי, הם ינהיגו את המדינה, אז יהיה פה טוב יותר. זאת אומרת, הם נמצאים במשך התקופה הזאת, בקמפיין פוליטי, וזה הסיפור. העניין זה לא השמאל. השאלה מה קורה אצלנו בימין. האם הימין ילמד לקחת אחריות, לנהל קמפיינים שיתנו תשובת משקל לקמפיין הזה, להבין איך מנהלים מדיניות ציבורית, איך משפיעים על המדיניות הציבורית, שאנחנו גם כן צריכים לעשות את הקמפיינים שלנו, מה האמירה, מה הנרטיב של הימין בימים האלה. אני חושב שאגב, באמת יש פה קפיצת מדרגה מדהימה של הימין. אם כשהתחילה הרפורמה לפני שנה בדיוק, כן, בינואר לפני שנה, לא היה אף ארגון ימין שהוביל את המהלך הזה, ואז באמת הקמנו את תקומה שיובילו את הקמפיין של הרפורמה, ויובילו את ההפגנות הגדולות. היום, ברוך השם, יש ארגונים, הם לא יאהבו שאני אגדיר אותם כארגוני ימין, כן? כי אף אחד לא רוצה להיות מזוהה כארגון ימין, כולם רוצים להיות הפוליטי, אבל יש לנו את צו 9, ויש לנו את פורום הגבורה, ויש את פורום תקווה. יש המון ארגונים שקמו, ובעניין הזה יש שינוי מדיניות מבורך.
אגב, אני רוצה לחדד פה איזושהי נקודה, דיברנו כן, קודם, שאמרנו קודם... כן, אבל אני אומר, עדיין הימין מפגר בעניין הזה. אין ספק שהוא מפגר, אני גם אתייחס לזה, אני הזכרת את פורום התקווה, אני רוצה לחדד פה איזושהי נקודה, שאותי לפחות היא נורא מטרידה, וצריך לתת עליה את הדעת, פורום התקווה התארגן על עצמו, ואז... אחים לנשק פיצלו את ההתארגנות שלהם לשתי עמותות, אחת פוליטית במובהק שאיננה זכאית לסעיף 46, ואת העמותה שקיבלה את הסעיף 46, הם שינו את השם שלה לאחים לנשק, זה, התקווה. אחים ואחת לנשק התקווה, עם התקווה, אותו לוגו, ואותו אותו טקסט, ביטוג, עכשיו, ואותו נכון. סמל עכשיו, של מגן דוד אדום, נכון? כעורך דין שמתעסק מדי פעם בדיני עמותות, אני יודע שיש, אחד מהתפקידים של רשם העמותות, זה למנוע גניבת עין בתחום העמותות, זה למנוע מצב שמי שפחות מעורב רואה את הלוגו של אחים לנשק התקווה, וחושב שהוא תורם, או מתנדב, או מצטרף, לפורום התקווה של המשפחות של, של החטופים, שהביאו פגישה לעומתית. אני גם יודע שיש עבודה בעניין הזה. כן, אז צריך לומר ש... אני יודע שיש גם עבודה בעניין הזה. אבל ברוך השם שהגענו למצב שהם מנסים לחכות את הארגונים הלאומיים, כן, של המחנה הלאומי. אתה יודע, זיו, זה נקודה, זה אנקדוטה, כן, שככה הסיפור הזה, כן, שממסגרת לנו את כל הסיפור. בסופו של דבר הם ערוכים, יש להם קמפיינים, יש להם משרדי פרסום, יש להם מאות מיליוני דולרים שהם גייסו למטרה הזאת. הם כבר נמצאים בתוך קמפיין, עם מסרים, עם אסטרטגיה ברורה, והימין עדיין מפגר. ואם אנחנו לא נתעורר, נמצא את עצמנו עוד פעם במצב של סבבי בחירות לא נגמרים, ושהממשלה הלאומית תאבד את השלטון, ולצערנו הרב, גם מטה החטופים, שמובל על ידי רונן צור, עם ההפגנות האלו, זה אירוע שהוא שמאל על מלא מלא, אוקיי? Yeah. במובן הזה שיש שם ניחוח פוליטי מאוד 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 חזק, אגב, מהרגע הראשון, צריך לומר, מי שהקים את המטה היה אחד מבני משפחות החטופים, שהיה מקורב לנתניהו, הקים אותו יחד עם רונן צור, ואחרי שבועיים נזרק מהמטה, נזרק מהמטה, בגלל שהוא סירב לכמה מהמסרים שהובאו שם על ידי המשפחות, היה אפילו סיקור מאוד מעניין של הפרשה הזו, אבל תשמע, אני רוצה להקשות עליך רגע ברלה. אני מסכים איתך שיש פער מאוד מאוד גדול בין התפקוד, נקרא לזה, האזרחי של הימין לעומת השמאל, והימין בפיגור אדיר. השאלה היא, האם אנחנו, בהינתן התרחיש הדמיוני, שיש לנו אותם משאבים חומריים כמו השמאל, שגם אנחנו נצליח לגייס מאות מיליוני דולרים, נגיע באותם אמצעים לאותה תוצאה? הרי זה לא שהם משלמים כסף למשרד פרסום, ומשרד הפרסום נותן את התמורה, כמו שדוכן פלאפן נותן את התמורה. תעשיית הפרסום נמצאת בכיס שלהם אידיאולוגית, ערכית, זהותית, תרבותית. ברור. הם עובדים אצלם, לא, הם מתנדבים אצלם, הם לא עובדים אצלם. יש להם נכון? את ערוץ 12 וערוץ 13 וגם כאן 11 הוא ערוץ שמאל על מלא. ואת העיתונים. עכשיו השאלה היא כזאת. מכספי המיסים שלנו, אתה יודע, ברפורמה פרסמנו מודעות בעיתונים, בפרינט, בסוף שבוע. אתה קונה עמוד בעיתון בעשרות אלפי שקלים, עמוד אחד, גם כן אם לקחת מיקום מצוין וגם אם חידת המסרים. בסופו של דבר יש לך שני עמודים טור של נדב ויאל, עוד שני עמודים כן. של נחום ברנע, עוד עמוד וחצי של בן דרור ימיני. כל העיתון הוא נגדך, אז סדר, אז קנית עמוד אחד. אתה יודע, האפקט, כן, של פרסום, פרט שזה ממותג כתוכן שיווקי, הוא מאוד מאוד קטן, ביחס לפרשנים, so called אובייקטיביים, שמדבררים לך את המציאות מתוך עיניים שמאלניות. כן. אז אתה יודע, ברוך השם, יש לנו היום ערוץ 14, ויש רדיו גלי ישראל, כן? ויש יש היום, ערוץ יש טוב, שינוי הלו, מגמה, לא זה לשכוח. לא. ויש את ערוץ טוב, כמובן, המבורך, ברוך השם, ואתה יודע, חלק מהעניין של ערוץ טוב, זה גם כן שאנחנו רואים את הנוכחות ברשתות החברתיות, שזה בעצם פתח את השוק, זה דבר שלא היה לא באוסלו ולא בהתנתקות. כן. עדיין, הסיפור הוא לא השמאל, הסיפור האם הימין ילמד הפעם, אולי בפעם הראשונה, להתארגן כמו שצריך, או ששוב, ניתן לשמאל לשחק מול מגרש ריק, מול שער ריק. אוקיי, ימים יגידו, ברל קרומבי, שיחה מרתקת, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו עוד שיחות עם ברל קרומבי, שאנחנו מקליטים ממש בסשן הזה. ברל, אל תלך, אני אפרד מהצופים, ונגיד לך שוב שלום. אז תודה בינתיים. תודה, זיו. ותודה גם לכם צופות וצופים יקרים. לפני שאתם עוברים לסרטון הבא שאנחנו עושים עם ברל, אני רק רוצה להזכיר לכם את היחידה. שמעתם את ברל מדבר על נוכחות ברשתות החברתיות, זהות, קולקטיביות, שיתוף, מעורבות, זה הכל חלק מאותה תופעה, זה הכל חלק מהימין הישן שהולך ומתעורר, ואחת הדרכים למצות את התחושות האלה, לתת להם תוכן ואפקט, זה להצטרף ליחידה שלנו. זה לא רק לעזור לנו פיננסית, להעביר את השידורים האלה, זה גם לספוג בעצמכם, באופן בלתי אמצעי, את התכנים, את הרעיונות, את כל התוכן שאנחנו מביאים לכם. אז כדי להצטרף, לחצו על הקישור למטה ותצטרפו ליחידה. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.